שלום לכולם, השבת אנחנו נקרא את פרשת בלק, סיפור uh, המעניין שבלק ובלעם וניסיונות הקללה. Uh, בסיום הפרשה אנחנו באמת קוראים את מעשה זמרי, מעשה הקנאות של פנחס. אני מדבר קצת על מעמד הקנאי ועל העניין המיוחד שיש בקנאות. ויער פנחס בן אלעזר הכהן, ויער מתוך היתה וכך רומח בידו, ובזה פנחס כידוע בהריגת אה, אה, שני הזונים אה, עצר את המגפה. על ידי לקיחת uh, הרומח. המשנה במסכת סנהדרין אומרת, הגונב את הכסבה והמקלל בקוסם והבועל הרמית, קנאים פוגעים בו, כן, המצב שלנו זה בועל הרמית, קנאים יכולים לפגוע פה, זה עונש מאוד uh, מיוחד או דין מאוד מיוחד, שאין לו פה איזה מיתת בית דין קלאסית, אלא קנאים כמו פנחס רשאים לפגוע בו. זה לא עונש שמסור לבית דין, אלא על ידי יוזמה טהורה uh, של אנשים מאוד מאוד מסוימים שרשאים לפגוע בו. רש"י מסביר מה זה קנאים פוגעים בו בני אדם כשמתקנאים מתקנאים קנאים של מקום פוגעים בו בשעה שרואים את המעשה אבל לאחר מכן אין מיטתו לבית דין והלכה למשה מסיני שרק אנשים שמקנאים קנאת השם שבאמת ללא אינטרס אישי הם בעת האירוע ורק בעת האירוע כמו פנחס יכולים לפגוע בהם אבל לאחר מכן לאחר האירוע אסור להם לגעת זה איזשהו זמן מאוד מאוד מיוחד מסביר את זה רבי משה פיינשטיין, את הנקודה הזאת ברש"י, שרק האנשים הטהורים יכולים. מסביר ש... דאף להם פיום מידע דעתנו, אין איש זה ראוי למדריית קנאה, אין מקום כל, אולי אין, אין, אין מדינה שאין לנו אמת וספק אפשר להקל. אומר שבאמת גם אם אדם, אה, אה, גם אם אנחנו לא יודעים אם בן אדם הזה שהמקנא, אם הוא באמת לשם שמיים או לא, אנחנו מספק לא יודעים, אולי הוא באמת מקנא לשם שמיים. ואולי לא, אנחנו לא יכולים לבחון כל אחד, ומספק אה, אנחנו לא יכולים להרוג את הקנאי, גם אם אולי הוא עשה את זה מאינטרס לא לשם שמיים, לכוונה אחרת, לא הותר דמו, כי אולי הוא באמת קנאי. גם אם אומדן דעתנו שהוא לא קנאי אמיתי, אנחנו לא יכולים להכריע על פי זה. אומרת הגמרא בסנהדרין, דין מאוד מעניין, אמר רבי יוחנן, הבא להימלך, אותו קנאי שבא לשאול, אין מורים לו. לא אומרים לו לך תעשה את המעשה, אם הוא בא לשאול. ולא עוד, אלא שאם פירס זמרי והרגו פנחס נהרג עליו. נהפך זמרי והרגו לפנחס, אין נהרג עליו, שהיה רודף הוא. יש פה דין מאוד מאוד מיוחד, שאם זמרי היה באמצע מעשה מתהפך והורג את פנחס, הוא היה פטור על הריגת פנחס. שהרי פנחס באיזשהו מקום הוא רודף. בוא נסביר את המושג הזה. ומסיימת <coughs> הגמרא ואומרת, לוקח כך לימדתנו רבנו בהר סיני ובוהל ארמית וקנאים פוגעים בו אמר לו, קריאנה דאיגרתא יהיו לבר פרוונקה. לפי המדרש שהגמר מביאה, פנחס שאל את משה, הרי לימדת אותנו בהר סיני, שהבועל הרמית קנאים פוגעים בו? אז אמר לו, משה כן, קורא האיגרת, הוא יבצע. אתה אמרת, גש לבצע, והוא הלך פנחס והרג. שאלו פה הראשונים, הרי לכאורה הסיפור פה שפנחס שאל את משה ומשה ענה לו, זה סותר את מה שפותחה הגמרא. מה אמרה בלי מלך, אין מורים לו. קנאי שבא לי מלך, אולי זה מראה שהוא לא לגמרי מקנא לשם השם, אז לא אומרים לו ללכת, אז איך המשך הגמרא אומרת שפנחס שאל את משה, כמו אמר לו, קורא האיגרת, ילך ויבצע. שאל, זאת שאלת הרן, הרן הציע, יש שואלים, האח אמר משה לפנחס שייך ויהרוג, והרי אין מורים לו. מביא הרן שתי תשובות, התשובה הראשונה, משה לא הורה לו, פנחס לא נמלך בו עד שהוא הזכיר שמועתו בפני משה, והוא ישיב לו אם לעשות בו דין לא אמרת כלום, אם לקנא עד שאתה אומר לאחרים אין רא פנחס לא שאל רשות ממשה, הוא רק הציב לו את הסוגיה. ואמר לו משה, כן, הוא לא בא לשאול אם כן או לא. אמר לו, אם באמת לקנא, עד שאתה אומר, אם אתה הולך על הקנאות, בבקשה, אתה יכול בעצמי, אתה הכי ראוי לקנא. אבל הוא לא בא באמת ליטול רשות, הוא בא לברר איזה נקודה. הנה עמי, פירוש שני של הר"ן. משה רבנו לא ראה באותה שנה להניח הדבר ברשות המקנאים, אלא ראה לרמוז לו דבר על העתיד להוראת שעה, תעצר מגפה. פה אומר הר"ן, כן, פה משה כן הורה. למרות שבדרך כלל הבעל ימלך אין מורים לו, כיוון שיש פה מגפה שהורגת אלפים רבים מעם ישראל, משה אמר יאללה, רוץ, אני, אני מורה לך לרוץ בשביל לעצור את המגפה, סתם ככה הבעל ימלך אין מורים לו, פה יש את הבעיה של המגפה, לכן משה הורה אה, לפנחס. אה, הערוך לנר מביא תשובה קצת אה, מתוחכמת, רק נאיר אותה בזריזות, שלישית לעניין הזה, ואומר הערוך לנר ש... אה, קצת קשה, למען למד המדכאין פנחס קודם זמרי, אחה מותר לה להרוג, הרי עובר על נפש לא יטמא וכולי. אומר הרוך לנר, מה שפנחס התייעץ עם משה זה לא על היתר הריגה של הקנאי, זה ודאי שלא, זה הוא לא שאל, הוא שאל האם, הרי פנחס הוא כהן, והרי על ידי המעשה הזה הוא יעבור על טומאה למת, כי הרי הוא יהרוג בן אדם, האם בנקודה הזאת בגלל הלכות טומאת כהנים? <אנ> למת, האם גם אפשר, האם הוא רשאי להיטמע למת במעשה הזה? ומשה אמר לו כן. זאת אומרת, יש פה איזו הלכה צדדית שפנחס יעשיך אה, אה, הציב בפני משה רבנו, אבל לא על עצם העניין. זה שלושה כיוונים לנקודה הזאת. בואו נראה איך <אנ> הרמב״ם מתייחס לעצם העונש של ה"בועל הרמית, קנאים פוגעים בו". אומר הרמב״ם, לא פגעו בו קנאים ולא הלקו בית דין על התור אחד שבעל הרמית, אם לא עשו את זה, עונשו בקבלה ובכרת. יש עונש מאוד חמור, חילל קודש השם, בת, בעל בת אל נכר יכרכה השם לאיש אשר יעשה ארונה. יש פה חילול השם גדול מאוד. צריך לדעת כי אדם שבועל ארמית, בעצם הילד אולי שיצא, הוא ילד גוי. הרי הילד הולך ב... לפי האימא והאימא ארמית. לכן זה חמור מאוד. הבועל ארמית כותית כאילו התחתן לגויים. ככה כותב הרמב״ם. הרייבד כותב דבר כזה, אומר ראיה שמצאה על אסתר, מה הם צריכים לכך? לא ניכנס לדיון של אסתר. הלא בלעד גוי לישראל ובלעד ישראל לגוי הקנאים פוגעים בו. הרייבד מחדש דבר שהוא לא ברור כל כך, שהדין הזה של הקנאים פוגעים בו הוא בין, כמו בפרשתנו, שהבועל ארמית, אבל גם המקרה ההפוך, שאישה יהודייה נבעלה לגוי, מפורש ברייבת, בעילת גוי לישראלית וביעת ישראל לגויה, קנאים פוגעים בהם, זה לא משנה, שניהם זה, גם בשניהם יש היתר של קנאים, למרות שזה לא מפורש, במקרה שלנו זה בועל ארמית, אבל הרייבת אומר, הוא הדין הפוך. הרמב"ן <coughs> קרה משהו גם ברמב"ם שקראנו, חולק על הרייבד ואומר הרמב"ן במלחמות השם מסתבר ישראל הבעל נוכרי מקרי גילוי עריות משום קנאים פוגעים בו. בעוול אלי חווה מיתות שח בו מיתה אבל נבעלת מן הנוכרי אין פוגעים בקנאים הרמב"ן חולק על הרייבד וסובר שנבעלת מן הגוי מקרי הפוך, אין קנאים פוגעים בה רק הבועל הרמית. מה ההיגיון? ההיגיון לפי מה שאמרנו מקודם מסתבר שהחומרה היא דווקא בבעילת ארמית. מדוע? כי הזרע הופך להיות גוי. הזרע הופך להיות, הילד שיצא הוא ילד גוי. בשונה מהמקרה ההפוך, שהוא חמור כשלעצמו, אישה יהודייה שנבעלת לגוי, פה אין את הדין של הקנאים אה, פוגעים בה. יש פה חומרה, אבל לא חומרה כל כך גדולה. זה נקודה ראשונה שהרמב"ן חולק על הרייבל. אבל יש פה בתוך דבריו עוד חידוש לגבי עצם המעמד, מהו אותו מעמד של קנאים פוגעים בו. אומר הרמב"ן פה, נקרא עוד פעם, קנאים פוגעים מוהבל'י כי כחייבי מיתות ישח בו מיתה ויקרת. הרמב"ן משווה את דין קנאים בו להליך פרוצדורלי קלאסי כמו מיתת בית דין. מה זה משנה אם בית דין הוציא אותו, או התורה אומרת קנאים פוגעים בו? זה היינו הך, זה בעצם אותו מעטפת של אה, בית דין. בין אם בית דין יוצא את זה בפועל, או שקנאים ישלחו את השם מבצעים את זה. זה כמו חייבי מיתות. עוד מעט נראה למה נפקא כי באמת הרבה מאוד האחרונים חלקו על הרמב"ן וראו פה ב... קנאים פוגעים בו לא סוג של מיתת בית דין אלא משהו אחר והאור שמח לדוגמה כאחד האחרונים ממש היה לו ברור הפוך הוא אומר פשוט שבעל הנוכרית הבועל ארמית בפרהסיה שקנאים פוגעים בו כן? גם מדובר בפרהסיה שזה כמו פנחס כמו אצל זמרי שהיה בחילול השם גדול אומר אם ישבור אז כלי יהיה חייב זה לא מקרה מוכרח מיתה לקנאים אומר האור שמח זה לא כמו הרמב"ן ברור שקנאים פוגעים בזה לא מיתת בית דין זה היתר לקנאים לפגוע בו אבל אין באמת על הבועל הרמית עונש בית דין איזשהו תווית שהוא מחויב מיתה ולכן נפקמינא למעשה זה לא כהרמב"ן נפקמינא למעשה שאם בעת האירוע בעת האירוע שהוא בעל הרמית הוא גם אותו אחד ישבור גם כלי אז ברור שאותו בועל הוא גם חייב לשלם על הכלי. בדיני מיטה, אנחנו יודעים שיש לנו הלכה של קמלה בדירה במניה. אם אדם בו זמנית עושה עבירה שהוא חייב עליה מיטה, וגם חייב עליה עבירה, בו זמנית עבירה של ממון, הוא פטור מתשלום הממון. הוא אומר האור שמח, פה זה לא רלוונטי. כי אין פה עונש מיטה שפוטר עונש ממון. פה יש היתר להרוג, אולי אפילו מצווה, להרוג את אותו אחד שזונה, אבל אין עליו חיוב מיטה, ולכן אם אותו אחד שזונה שובר כלים, הוא חייב לשלם גם על הכלים. ולכן האור הרמב... שמח חולק על הרמב"ן וטוען שאין פה חיוב מיתת בית דין אלא היתר הריגה על ידי הקנאים. ומסביר את זה, את הסברה, למה זה היתר, ודווקא ההיתר שקנאים פוגעים בו ולמה דווקא בעת האירוע ולא אחרי זה, אומר החוכמת שלמה הסבר מאוד מאוד מקורי. הנה את זה הקנאים פוגעים בו מפורש בש"ס, דעה בשעת המעשה. אמרנו, קנאים פוגעים בו רק בעת המעשה, מדוע? הנה נראה לי הטעם הדבר. ובשלמה במיתת בית דין, במיתת בית דין רגילה, עונש בית דין של מחלל שבת דלא מעני תשובה ולכן כיוון שבר עבירה חייב מיתה ברור אדם שעבר חילל שבת הוא חייב מיתת בית דין אם היה בה את כל התנאים הדרושים לא יעזור גם התשובה שהוא ישוב אחרי כן הוא כבר מחויב מיתה על החילול שבת שהוא עשה אבל בזה כיוון דלא בית דין אינו חייב רק קנאים פוגעים בו וזה הברי כאין מיתה בידי שמיים ומיתה בידי שמיים מאני תשובה זאת אומרת הוא אומר אבל פה קנאים פוגעים בו כמו שהאור שמח נקט זה לא עונש בית דין, זה כאילו היתר משמיים, לאנשים צדיקים יראי שמיים, לפגוע בבן אדם הזה. זה איזשהו היתר מיוחד, ב... כמו האור סנח בנתיב אחר. לכן, הרי במיתה בידי שמיים, אם אדם יעשה תשובה, יתכפר לו, בידי אדם אין לנו, אלא מה שאין לו רואה. אדם חייב מיתה בידי אדם, לא יעזור התשובה, הוא יקבל מיטה. בידי שמיים, השם שמי יודע אם הוא עשה תשובה. אבל, בעת המעשה לא מעני תשובה, כי טובל בשרץ בידו. ודאי, זמרי בעת המעשה עצמו, לא מועיל תשובה, הרי זה כמו אדם שטובל ושרץ בידו, ודאי הוא לא יכול, לכן בעת האירוע, ודאי הוא לא, לא תועיל לו תשובה, כי הרי הוא בדיוק עושה את העבירה על אותו עניין. ולכן פה, ודאי אין לו תשובה, ולכן מותר להרוג אותו. אחרי זה באמת, אחרי חמש דקות, אולי הוא כבר יתחרט בליבו. זאת אומרת, בעצם אומר פה רחמת שלמה, שהעונש של קנאים פוגעים בו, הוא בעצם פיתוח של מיטה בידי שמיים. הוא לא שייך... לנגזרת של מיתות בית דין, כמו שאמר שמח עליך, אבל ממש מציב את זה יחד עם מיתה בידי שמיים ולכן את זה רק בעת המעשה הייתה הריגה ולא אה, לאחריה. הרמב״ם מוסיף עוד אה, נקודה מעניינת. אה, בא הקנאי להרוג את הבועל בנשמת הבועל והרג את הקנאי כדי להציל עצמו, אין הבועל נהרג עליו. בעצם זה דברי, דברי הגמרא שלאותו זמרי, אם הוא היה מתהפך והורג את פנחס, היה מותר לו. מה ההיגיון בדבר הזה? הרי פנחס עושה את רצון השם. איך מותר לזמרי להרוג אותו, ואם הוא היה הורג אותו, הוא לא היה מתחייב עליו. הגמרא אומרת אפילו על פנחס שהוא רודף. אז הפרשנים הסבירו שהוא באמת, ברור שפנחס הוא לא רודף. הוא עושה את uh, רצון השם, קנאים פוגעים בו, זה המשנה וכולי. אבל כיוון שזמרי על המעשה של בעילת נוכרי, הוא לא באמת מחויב מיתה. יש היתר, אולי אפילו מצווה. לקנאי לפגוע בו אבל הוא לא באמת מחויב מיטה כמו אדם שחילל שבת שהוא מחו... המעשה עצמו מחייב אותו מיטת בית דין פה זה היתר הריגה היתר פגיעה כיוון שכך אותו קנאי שבא להרוג ולבצע את קנאות השם צריך לדעת שיש גם סיכון אם אותו אה, זמרי יתהפך ויהרוג את פנחס הקנאי הוא פטור הוא פטור כי באיזשהו מקום פנחס הוא מעין רודף כי אין על זמרי תווית של מחויב מתת בית דין. ככה הסבירו האחרונים, אחר, נקרא כמה שורות פה מרב שמואל, בועל ארמית שקנאים פוגעים בו, אין זה מחיוב הדה בועל ארמית בפרהסיה. כן? אין זה חיוב של מעשיו, אלא התקבלה הלכה, כן? זה לא החיוב על פי מעשיו, לכן זה ככה. נקודה אחרונה, שמה הדין של הארמית הנבלת. אמרנו שבאמת, הבועל ארמית, קנאים פוגעים בו. בו, בזמרי. מה הדין, האם גם האישה, הגויה הארמית, גם היא חייבת מיתה? אז אומר הרמב״ם, ואין הקנאי רשאי לפגוע בהם, אלא בשעת המעשה. אבל אם פירשן הורגים אותו, אז הרמב״ם כותב, אין הקנאי רשאי לפגוע בהם רבים, זאת הוא רשאי גם לפגוע בארמית, אבל למה? ויכול, אומר פה האור החיים הקדוש, שיכול להיות דן במשפט הבהימה. רוצה לומר באמת ההיתר של הריגת הארמית גם את הארמית הגויה להרוג מכיוון כפי שאדם עובר עבירת עריות נניח עם בהמה אז הורגים את האדם וגם את הבהמה כי הבהמה היא חלק מהמכשול היא הביאה את המכשול אז אומר העורך עם הקדוש כהסבר שבאמת זה גם הנקודה פה שבאמת כיוון שעל ידי הארמית באה מכשלה גדולה לאותו יהודי לכן הדין להרוג את שניהם גם באמת זה, וזה בתה ההלכה, אנחנו באמת גם מזכירים מדברי האורחיים הקדוש שהשבוע גם יחול יום היורצייט שלו אז גם נציין את דבריו אז למדנו פה כמה וכמה חקירות מאוד מעניינות על הדין המיוחד שיש פה, או ההיתר שיש לאדם קנאי, דווקא קנאי לשם השם להרוג אדם שעושה מעשה חמור בעת האירוע ורק בעת האירוע ראינו גם מחלוקת האם הדין של קנאים פוגעים הוא גם המקרה ההפוך שיהודיה נבעלת לגוי ועוד כמה השלכות בדין הזה, שבת שלום.